סריה, זאת אומרת, בבית שהוא לא בית, בבית שהוא עמודים. ואחר כך אנחנו ניתן את מה שנקרא התורה שבעל פה. בית הסריה שימש כבית המושל וכבית הממשל הטורקי. המבנה נחנך בשנת 1897, רק לסבר את אוזניכם, ב-1898 היה כאן הרצל, כחלק מהרקמת קריית השלטון החדשה, מה שאנחנו קוראים לזה סכנת אל דאולה, כיכר הממשלה, מחוץ לחומות העיר העתיקה של יפו. המבנה תוכנן על ידי המהנדס ברוך פפרמייסטר, שהיה בעצם מעיקרי המושבה הראשון לציון וראש הוועד שלה בהמשך, במשך שנים רבות. ביום רביעי בינואר 1948, אגב, מי שיתקרב לתמונה יראה כמה מפואר היה הבית הזה. ביום רביעי בינואר 1948 פוצץ הבניין על ידי אנשי הלח"י, ושרד ממנו רק בית המושל וחלק קטן מבית הממשל. מבנה בית המושל עבר שיפוץ, דרכתו שוחזרה לרבות, שחזור עמודי בית הממשל. כמו שאתם רואים פה, זה בעצם את החזית של בית הסריה החדש. אני רק אקרא את השלט ההוא שם, ואחר כך אנחנו נספר את הסיפורו של המקום. מבנה זה היה ושימש, כמפקדה לפורים הערביים. כמו כן, גם המטה הראשי של יחידות צבא המשלוח העיראקי שפלש לארץ ישראל לאחר החלטת האום, הכוונה החלטת הכ"ט בנובמבר, בדבר חלוקת ארץ ישראל, ביום הרביעי לראשון 1948, כבד בטבת תש"ח, פוצץ הבניין על יושביו בידי שני מסתערבים, לוחמי הלח"י, אלישע איבזוב, בסוגריים שמואל, שזה בעצם היה כינויו המחתרתי, והשני היה רחמים חכמוב, בסוגריים ריגולטו, הכינוי המחתרתי שלו בלח"י. השניים הציבו מסעית ממולכדת עמוסה בארגזי תפוזים, זה בעצם מה שנקרא תפוזי ג'אפה, אבל זה ג'אפה סוג אחר, שמתחת להם החביאו חומר נפץ. בואו ניתן את כל ההסבר. אנחנו מדברים על יפו, שבעצם בגדול מ-1840, 41, אנחנו ביפו הסיפור הציוני. אז תזכרו שאנחנו מדברים ב-1841, מונה כאן הרב רבי יהודה הלוי מרגוזה, ככה הוא נקרא, כרבה של יפו על ידי הרב גגין, ובעצם יפו מתחילה להתפתח בתור מה שנקרא עיר ואם, לא בישראל, אבל לפחות בארץ ישראל. אנחנו דיברנו על כך שבכ"ט בנובמבר 1947 הייתה החלטת החלוקה באום, ובעקבות זה יפו הפכה להיות צרה, צפחת, כל הגדרה אחרת לתל אביב עצמה, ולכן מי שמתמקם כאן זה בייחוד כל מפקדות הכנופיות של הערבים, שבעצם הונהגו על ידי מה שנקרא החוסיינים, כן, משפחת החוסיינים, ובייחוד תנועות הנוער שהיו, הנג'אדה והפוטורה, שהם גם הציקו אנושות לתל אביב עצמה. ולכן הלח"י, ולכן אני סוגר כאן את השאלה, כן, לגבי העניין של מי שחרר את יפו, ואמרנו את התשובה, אנחנו יודעים, כולם שחררו את יפו. ללח"י הייתה כאן תרומה סגולית ייחודית בזכות שני האנשים הללו. בחיים? מה? לא, תכף אנחנו נראה. תכף אנחנו נראה את גורלם. כי מה שקורה הוא שבעצם אלישע איבזוב, שמואל ורחמים חכמוב, ריגולטו, הם ניסו לפוצץ את המקום הזה פעמיים. הפעם הראשונה היה בשלישי לינואר 1948. ינואר, עוד פעם, מי שהיה איתי בסיורים, אתם ודאי זוכרים, אנחנו תמיד מדברים על ארבעת החודשים הראשונים של מלחמת העצמאות. אנחנו קוראים להם משבר ארבעת החודשים הראשונים, שהמצב מתדרדר עד לחודש מרץ 1948. זה קטסטרופה רודפת קטסטרופה. ולכן הלח"י רוצה להגיד את האמירה שלו, ושני האנשים הללו באמצעות איסוף מודיעיני, רק השבוע היה ערב עיון, ערב עיון, לגבי הנושא הזה של המלאם, המודיעין למבצעים שהלח"י אסף,
הלכי אסף מלם לגבי מה שקורה בבניין הזה, וכמה הבניין הזה הוא בעצם גורם ספחת ומטרד לתושבי תל אביב. ולכן פעם ראשונה בשלישי לינואר הם מנסים להצמיד לבניין הזה, שזה נקרא בית השריה החדש, להבדיל מבית השריה הישן שנמצא שם. הם מנסים לפוצץ אותו, כי כאן זה המרכז הלאומי הלאומני של יפו באותה תקופה, והם לא מצליחים בפעם הראשונה, בנגלה הראשונה, מסיבה פשוטה, כנראה איזה ערבי חשד בהם, ולכן הם הבינו שעלו עליהם, והמסעית הזאת שהם מנסים להצמיד אותה לכאן, לבית השריה החדש, הם מבריחים את זה בחזרה ולא מתייאשים, וברביעי בינואר 1948 מביאים את זה פעם נוספת. גם בפעם השנייה כמעט ועלו עליהם, אבל אלוקים היה בעזרם. הם נטשו את המסעית הזאת בצמוד לבניין עצמו, וכתוצאה מהפיצוץ הגדול 10 ערבים נהרגו, מעל 100 נפצעו, אבל אתם צריכים להבין שהמכה היא יותר מורלית. זאת אומרת, אם הלכי מצליח לחדור למעוז של הכנופיות הערביות שהטרידו כאן משמעותית את תל אביב, יש כאן מכה מורלית חזקה. לגבי השאלה של עמית, האם זה הם בחיים, אז בעצם אלישע יבזוב שמואל, הוא ניסה את ההצלחה הזאת שהייתה לו ביפו פעם שנייה, בחודש מרץ 1948, חודש מאוד קשה במלחמת העצמאות, החודש שבו נפלה שיירת יחיעם ושיירת נבי דניאל ושיירת חולדה וכן הלאה. הוא ניסה להחדיר עוד פעם חומר נפץ לתוך העיר חם באמצעות מפעיל ערבי. הפעם כנראה המפעיל הערבי בגד בו והסגיר אותו, והערבים של שכם תפסו אותו, אבל ניסו לפרק את המסעית. הוא אמנם הוצא להורג על ידי ערביי שכם, אבל גם המסעית התפוצצה וגם שמה היו נפגעים. בישראל? אני חושב שכן, אבל צריך להסתכל באמת באתר יזכור. מה? הייתה זה לא תחת שלטון לטורקי? כן, נדמה לי ששגרירות טורקיה יושבת פה או משהו כזה, כן. בואו נסתכל על השעון, אבל עוד פעם, כדי שנוכל להתחבר לשעון ונוכל להתחבר להוויה של יפו, אז רק דקה. וואי, מה קורה פה? אנשים מאוד מרוצים. כן, ברוך השם. מאוד מרוצים. דקה, רגע. זה שיר, זה שיר. רגע. רגע. איך לקרוא את זה באנגלית? רוסלן. כל הכבוד לכולם, היו יודעים הסתורמאות, למי למי יש יותר כבוד, כולם היו יודעים הסתורמאות, למי למי יש יותר כבוד. יום לפני כשהקרב היה בוער והכיתה לא ססה, המפקד היה אומר, אתה ראשון יקבע, כולם ידעו שכסף לנו ראשון תמיד לצעות. לא, פחות. יותר ההיבטים הציוניים, יש לנו עוד הרבה תכנות. למי למי, יש יותר כבוד. אז איך קוראים לסיורים ביפו? מהשעון הג'בליה. אז בואו נראה את השעון הזה. השעון הזה הוקם בשנת 1901. ב-1901 מלאו לסולטן עבדול חמיד השני. מישהו שאל אותי לגבי עבדול חמיד השני, אותו שליט טורקי שתמיד היו אומרים עליו שבזמן הסולטן עבדול חמיד השני חצי אימפריה אחת רגלה אחרי חצי האימפריה השנייה, עד כדי כך הוא היה פרנואיד שאומרים שהוא יצא מארמון המלוכה אולי 7 פעמים במהלך כל כהונתו, אבל מכיוון שמלאו חצי יובל לכהונתו של עבדול חמיד השני, החליטו היהודים, כמו שהחליטה כל רחבי האימפריה העות'מאנית שנמצאת כאן בשקיעה,
להקים מגדל שעון. את המגדל הזה הקים אדם בשם יוסף בי מויאל. זה היה השם שלו, יוסף בי מויאל. הוא היה יהודי מאוד מאוד עשיר, שהיה לו, תכף אנחנו נגיע לרחוב החלפנים, רחוב הצורפים, ואנחנו נסביר למה קוראים לרחוב הזה רחוב החלפנים, רחוב הצורפים. הוא היה אדם מאוד מאוד עשיר, וכל מי שהיה מגיע מהנמל ביפו, היה נכנס אליו לחנות השעונים, ושואל אותו מה שעה. אז אתם מכירים את הסיפור על הפרסי ההוא, ואני מקווה שאף אחד לא ייקח את הבדיחה הזאת במישור האישי, כן? שהוא נוסע ברכבת, ואז מישהו שואל אותו מה שעה, ואז הוא אומר, תגיד לו אתה, תגיד לו אתה, תגיד לו אתה, למה אתה לא תגיד? אז הוא אומר, הוא רואה אותי, הוא שואל מה שעה, הוא שואל מה שעה, מה עם בת שלך, מה עם בת שלך, אני רוצה מתחתן איתה, אני לא רוצה אחד בלי שעון מתחתן בת שלי. אז זה בעצם אותו סיפור. בעצם אותו סיפור יש כאן. אותו יוסף בי מויאל, שהיה אדם מאוד עשיר, הוא אמר, לא ייתכן שכל מי שנוחת ביפו, בנמל, שואל מה שעה, כן? ולכן הוא אמר, בוא נקים שעון. וזה בעצם היה העניין של הפרויקט, אתם צריכים להבין, אני לא הצבעתי לכם בדיוק, הרי תחנת הרכבת ביפו הייתה מאוד קרובה. בואו נשים עוד פעם את הסדר בתאריך, 1892 חנכו את הרכבת לירושלים, 4 שעות לקחה הנסיעה, כמעט כמו היום, לא, פחות. 1892, כן? הפעם יוסף בי נבון, דיברנו על יוסף בי מויאל, יוסף בי נבון, הוא זה שחונך את הרכבת עצמה והוא משלם. אז מויאל בא ואומר, במקום שכל אחד ייכנס לחנות שלי וישאל מה שעה, ואז לפי זה הוא יודע מתי ללכת לרכבת כדי לתפוס את הרכבת לירושלים, נעשה שעון גדול, וזה בעצם העניין של הסיפור של השעון. מי שהקים את השעון הזה, מעבר לעניין של המימון ומעבר לעניין של החנפנות, היה מוריץ שיינברג, זה היה שמו. הוא היה שען ידוע כאן ברחבי יפו. התחילו לבנות את הבניין הזה ב-1901, כאשר מלאו לסולטן עבדול חמיד השני 25 שנה, חצי יובל לכהונתו, ובעצם המגדל עצמו נחנך ב-1903. אם תצמדו למגדל עצמו, שבסופו אנחנו נסיים את הסיור כאן, לאחר שנסובב את יפו, יפו הציונית, זכרו, זה הנושא שלנו, תראו שם שלד גדול שבעצם מתעד. שלד גדול שמתעד את הסיפור של האצל בכל הסיפור הזה של שחרורה של יפו. אנחנו ממשיכים הלאה, אם אתם רוצים תחצו פה, תחצו שמה, ואנחנו נכנסים לרחובות שנקראים רחובות החלפנים, רחובות הצורפים. נסביר למה, ובעיקר נתמקד ברחוב רוסלן. תזכרו את השם הזה, רוסלן. השעון של המגדל שעון, כן. הרי הקומה השלישית היא לא מקורית, היא לא נגנת. אז זהו, אז יכול להיות, יכול להיות. כן. מאוד ראות, אבל אני חושב שאתה מדבר יותר מהר מהרגיל. נו, מה אתה רוצה? אנחנו צריכים להספיק, לא? על התיק, שעוד יונה הנביא יצא מפה תרשישה. בסוף הרחוב, נא לפנות ימינה. אתם יודעים מה? תנו לי לכוון אתכם. קצת רוסלן. אנחנו מציעים 100 רוסלן. השנה אנחנו מציינים 100 שנה לעלייתה של הרוסלן לארץ ישראל. כולם שומעים אותי עד שכולם מתמקמים? כן. הרוסלן הייתה אונייה שהגיעה מרוסיה ב-1919.
מה מיוחד בה? מיוחד בה התאריך, העיתוי, המיקום והאנשים. למה אני אומר התאריך, המיקום, העיתוי והאנשים? 1919, רוסיה נמצאת בעיצומה של מלחמת האזרחים. מלחמת האזרחים בין האדומים לבין הלבנים, מה שנקרא. המלחמה בין הקומוניסטים, הבולשוויקים, לבין אלה שהתנגדו לשלטון הבולשוויקים, ומתארגנת לאונייה עם 670 איש, שימו לב, ותכף תשמעו את השמות, ואני לא יודע אם מרוב השמות למה האונייה לא טבעה, אבל ברוך השם היא לא טבעה. מתארגנת לאונייה עם 670 איש, והם עולים לארץ ישראל. עכשיו, אתם צריכים להבין, לעלות לאחר המהפכה הבולשוויקית, שרוסיה נמצאת בעיצומה של מלחמת אזרחים, זאת בעצם משימה מאוד מאוד קשה, ולכן הם נרשמו כפליטים מפלסטינה, כי רק בתור פליטים מפלסטינה. זאת אומרת, ברוסיה היה קורס שא' זייף מסמכים, וב' כתב את האנשים, ורק כדי שתבינו מי עלו באונייה הזאת. אז נתחיל מי חזר. מי שחזרה כמובן באונייה הזאת הייתה המשוררת רחל. רחל המשוררת שעזבה במלחמת העולם הראשונה בגלל שהייתה נתינות רוסית. אתם ודאי יודעים שבמלחמת העולם הראשונה היא הייתה טיפלה ביתומים. שם היא נדבקה בשחפת המפורסמת שלה, קטנו ודלו חדרי ואני בו שרוי ערירי וכן הלאה. תמיד בכל הסיורים שלי שאני עושה בבוקרשוב, אנחנו ניצבים ליד החדר שלה ואנחנו אומרים איפה היא כתבה את השיר וזה ממש מצמרר. אז רחל חזרה, וחזר גם אבא של עודה תאומי, אבל באו גם אנשים מאוד מאוד חשובים. למשל, ההיסטוריון, פרופסור יוסף קלוזנר, עלה באונייה הזאת, ורוזה כהן, אימא של רבין, הגיעה רוזה אדומה, הגיעה גם באונייה הזאת. ועמית, עשיתם כבר את שיירת הדסה? או שאני, איפה? עוד לא, מה? השבוע, כן, השבוע, סליחה. אז דוקטור יסקי משיירת הדסה היה באונייה הזאת, וישראל גורפינקל, אביו של חיים גורי, היה באונייה הזאת, וברוך אגדתי, ברוך קאושנסקי, היה באונייה הזאת. בקיצור, אם נתחיל למנות 670, תיכנס לה כבר השבת. מה מיוחד? מה אתה אומר? כן, זוהרה לוויתוב, נכון, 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 נכון. מה מיוחד בדבר הזה? מה שמיוחד באונייה הזאת, שהיא בעצם ראשיתה של העלייה השלישית. העלייה השלישית, עליית החלוצים, שבאה לאחר מלחמת העולם הראשונה, שהביאה לנו כאן לארץ את אנשי גדוד העבודה וההגנה. גדוד העבודה וההגנה על שם יוסף טרומפלדור, שאחר כך הגדוד עצמו נחלק לשתיים, וחלק מה... אנשים שלו בגלל אובר אוריינטציה סוציאליסטית חזר לרוסיה עצמו, ומי שמכיר את כל הסיפור של אלקין וכן הלאה, זה בעצם הסיפור. עכשיו, למה הושבתי אתכם כאן? עכשיו, באמת, באמת, באמת. אנחנו נעשה חזרה בשירה בציבור, שיר מדליק, מקסים, מימי העלייה השלישית. עכשיו, שאני מרים ידיים, על השיר יש אורות תפעול. שאני מרים ידיים, אתם עושים איי. אז בואו תקשיבו, רק דקה, תקשיבו לאסף עמדורסקי, איזה יופי הוא עושה את זה. השיר הבא הוא, כמו שסיכמנו הרגע בינינו, השיר הבא הוא שיר שמבוסס על סיפור אמיתי, זה שיר שעשה עלייה ארצה ממש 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 מזמן, אפילו לפני הזמן של ישראל. זה סיפור אהבתם של שני נאבים שחיו פה בארץ, אחד שמו אבינום, הוא נצר למשפחת עיקרים, אחר חבר'ה מהעלייה הראשונה, מבוססים כלכלית, משויכים למפה, ככה בצד הימני של המפה הפוליטית. תמיד יש פוליטיקה, כן? לא עלינו, בפרומה שמאלנית, בגדוד העבודה, אקטיביסטית, טבעונית. הסיפור אהבתם הבלתי אפשרי הזה מובא בשיר הבא. ששמאל היה שמאל וימין היה ימין, כן. נשמח אם תצטרפו אלינו בשירה. יש פה יותר מהכמות של מקלת הצבעה. שימו לב להוראות התפעול של אסף עמדורסקי, תפעלו לפיהם. כולם קמים וצועקים, היי! אלה מעל גיל 70 רשאים להישאר לשם. לא, לא, גם אלה מעל 70, תקומו. הסמוכה קרה מפה
ואבוי לנו. בין המיקה ובין המוכתר התאהב בחלוצה. שלוש ארבע ו... אתם חלשים. אני אעשה לכם את זה בסוף פעם שנייה, כמו שעשינו בנמל פעם שעברה. התאהב בחלוצה תא ברוסלן, מי יודע? בת אוקראינה הגאה. זה שיר מדליק. בת אוקראינה הגאה. מי איזה כיתוב? שנקרא רומנטיקה חוצת גבולות פוליטיים. שיר מדהים. עכשיו תשימו לב איזה ברוך גדול מתרחש כאן. אוי, הברוך, איזה קפיטליסט, יש לו טוב, קפיטליסט כפול. באמריקה, כסף תשלח כל העת. איזה מכה, גם קרב, גם פרדס וגם דודה באמריקה. אז היא יפה האוקראינית הזאת שעלתה ברוסלן, אבל יש לה שרה גדולה. אוי הברוך. חלוצה, חלוצה מגדוד אהבה. היי אחרון. יפה. אז פעם ששמעתי את זה, קודם כל הגרסה של אסף אבודורסקי וזה היא מדהימה. ששמעתי זה בפעם הראשונה וזה, לא האמנתי שהכיתוב הוא כך גדול, עד שלפני שבוע, שהכיתוב, על הפן הכלכלי, שנאה בין מה שאנחנו קוראים לזה המחנה האזרחים למחנה הפועלים, אני יודע את זה, זה בכל זאת אני מורה להיסטוריה במקצועי, אבל לפני... תשמעו לנו בסיור לנס ציונה, לכפר שמואל אני חושב, כן. זה היה של עובד בנמי, שהם היו קפיטליסטים. כן, אומרים שזה היה כנראה מכה בכל המושבות. שבא לו האוקראיניות האלה, והעיקרים מהעלייה הראשונה, הם איבדו את הצפות. אז למה, איך הגעתי לשימוש בשיר הזה? לפני שבוע משהו, העברתי סיור בכפר סבא, בהשתלמות מורים, והגענו למקום שנקרא בכפר סבא קפה פידלר. אני עושה תחקיר לגבי העניין של קפה פידלר. מה כתוב שם בקפה פידלר? בקפה פידלר שתו את הקפה הבני העיקרים. הפועלים היו שותים בקיוסק ממול. זאת אומרת, כאשר אנחנו מדברים על צרה צרורה, שהוא מדבר כאן בשיר הזה, שהיא חברה בגדוד העבודה, וואי איזה מכה, כי יש לו גם קרב וגם פרדס וגם דודה באמריקה, איך הוא מעיז לצבור כל כך הרבה רכוש. אז לא, מקווה שלמשפחה הזאת לא קוראים באמריקה משפחת מיליקובסקי, אבל מה שקורה הוא שבעצם זאת הייתה הצרה שהייתה כאן. אז בואו נחזור עוד פעם, הסיבה מדוע סטינו פה לכיוון הנמל מרחוב רוסלן. השנה אנחנו מציינים 100 שנה לרוסלן, 100 שנה לעלייה השלישית, 100 שנה לאותם אנשים נכבדים שעלו כאן באונייה רוסלן וזכו לשם בפני עצמו. אנחנו עכשיו לכיוון הנמל עצמו. בואו, בהנחה שלא הרסו לנו שמה את בית המכס, אז יהיה לנו מה לדבר שמה. לא, זה בכלל מה שאני... לא, אומרים שעכשיו הנמל הולך להיסגר. אחרי את העלייה רביעית. 1924. שזה מי היו? עליית גרפסקי, את הפנים.
נכון, עלייה. אנחנו שומרים על ה... אם אתם רוצים... תביאו למדיה גם של עולה סלע עומדה לסלעים, מה שנקרא נמל, איננו נמל ישר. אנחנו שלישית מעלייה רוסית, אנחנו נגיע לרחוב שנקרא איפה שסטינו, זה רוסלן. נכנס רציף העלייה השנייה. שומעים, אברהם, שומעים אותי? אתה יש לך אוזנייה אחרת? תסתכלו על הים ותראו את הסלעים האלה. אנחנו עוד נסביר את כל הזיכרונות של אלה שהיו ועלו לארץ ישראל בזמן, עוד פעם, אנחנו מדברים על עליות לאורך כל הזמן שהיו ממקומות שונים, לכן תראו כמה יפו, נמל יפו הוא בעצם לא נמל, כן? כי אין פה גם מפרץ, אין פה גם משהו שיכול להביא אותך דוח, אלא כמובן העגינה, הייתה עגינה מחוץ לנמל ו... הכניסה הייתה באמצעות צירות, ועל הטראומות אנחנו נדבר איתכם על זה. הסיבה מדוע הגעתי איתכם פה לדבר הזה, כי סתם שתמיד אני מתחקר את כל המקומות, אני מחפש תמיד שירים מתאימים. אנחנו נמצאים ליד מה שנקרא מסגד הים, אחד המסגדים היותר עתיקים של יפו, שאתם רואים שהוא כנראה כבר מופיע בציורי יפו מהמאה ה-17. צריך לזכור שיפו, הנה אתה רואה את זה, כנראה הגדול עצמו. כן, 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 כל מיני ציורים. עוד פעם, אתם צריכים להבין, יפו עברה שינויים גדולים מאוד במהלך השלטון הטורקי, ואחר כך היה אבו נבות השליט ששלט כאן במאה ה-18 וכן הלאה וכן הלאה. סיבה מדוע הבאתי אתכם רק בו, כן, כי הוא היה מסתובב רק עם נבות, לכן הוא היה נקרא בשם אבו נבות. כן, מוחמד אגה שמי, זה השם שלו, לכן המסגד שדילגנו עליו נקרא מסגד המחמודיה. אז רק אני אקרא לכם, מסגד קטן הבנוי מאבני כורכר, מועד הקמתו אינו ידוע, אבל הוא מופיע בצי שווי, עד שאם יש את באי הנמל, המאמים והדיינים המוסלמים שלו, שהיו מתפללים לפנצת זה סנות הים הם רבות, ולכן ב-1959, השיר הזה. השיג הדייג סירתו המים לעבר הים העמוק, ילדה קטנטנה עפורת העיניים נשאה תפילתה לרחוק, ילדה קטנה עפורת העיניים נשאה תפילתה לרחוק. שירים האלה אנחנו גדלנו. וואי, מה הדור של עומר אדם היה מסתדר עם שירים כאלה? אז זה סיפור של המסגד, אומנם זה לא סיפור ציוני או בהשוואה לסלן, אבל אנחנו תכף ממש מתקרבים ל... הסיפור הציוני של יפו, ביקורו של 1898. עוד פעם, אני כבר לא הייתי פה איזה חודשיים, אני מקווה שלא הרסו לנו שם את התחנה. עוד לא, תהיה אופטימי. המסגד הזה היה חורבה עד לפני 35 שנים. אז שיקמו אותו. בדצמבר 48, אבא שלי עליו השלום ואחי הקטן, השתקענו פה באיזשהו חדרון שעוד נותר במשך 3 שבועות. יהודים.
יהודי צעיר יחסית, בן 37-38, בשם תיאודור הרצל. השנה היא 1898. אתם מבינים שאם הוא בא מהונגריה או בא מכל מקום אחר, הוא בהלם למה שהוא רואה כאן במקום עצמו. ובואו נסביר את כל העניין של הביקור של הרצל כאן בארץ ישראל. הבניין הזה, לאחר אין ספור תוכניות שימור וזה, לא אומר נכון, הולך כנראה להרס. אם עדיין אתם שומרים את הדפים, כי אני חושב שאתם שומרים, כי אנחנו שרתם יפה דווקא, אלא אם כן אתם שולטים במילים, אז אנחנו בואו נעשה קצת סדר בתחנה הזאת שהייתה. זוכרים, 1896, הרצל מפרסם את ספרו הראשון, מדינת היהודים. במדינת היהודים הוא בעצם כותב עליה ניסיון לפתרון מודרני של בעיית היהודים. בתמצית אחת, מה אומר הספר הזה? תינתן לנו כברת ארץ, לכל השאר נדאג אנו בעצמנו. זאת בעצם תמציתה של הציונות המדינית, אותה ציונות שמבקשת צ'רטר, זיכיון לבניית ארץ ישראל. ב-1897 מכנס הרצל את הקונגרס הציוני הראשון בבאזל, וכותב את הכותרת הידועה, בבאזל ייסדתי את מדינת היהודים. אם אומר זאת היום, הכל יצחק לי, אבל בעוד 5 שנים או בעוד 50 שנה, הכל יודעו שצדקתי. וב-1898, מסכן היהודי הזה, שרגיל למזג האוויר של אירופה, ככה בסוף הקיץ, עם כל החמסינים הגדולים שישנם כאן, מגרד לו הזקן, מגרדת לו החליפה, מגרדת לו המשימה והשליחות. הוא יודע שהקיסר הגרמני וילם השני מגיע הנה כדי לחנוך את כנסיית הגואל בירושלים, יחד עם אשתו אוגוסטה ויקטוריה, כן? הוא בעצם מגיע כאן, ותשימו לב מבחינת הקטע עצמו, ככה הוא כותב באלטנוילנד, שזה ספר מאוחר יותר שהוא כותב, בוא נראה מה עושה לו יפו, או בעברית פשוטה, מה לא עושה לו יפו. יפו עשתה עליהם זאת אומרת על שני הגיבורים של אלטנוילנד, הרומן הבדיוני שהוא כותב אותו אחר כך, רושם לא נעים. מקומה על שפת הים הכחול, אמנם נפלא היה, אך הכל בה היה מוסנח, עד כדי לעורר חמלה. העלייה לחוף בנמל העלוב הייתה תורדנית, הסמטאות היו מלאות ריחות בעשה, מלוכלכות ומוזנחות, בכל מקום שררה מצוקה אוריינטלית ססגונית, טורקים עניים, ערבים מלוכלכים, יהודים מפוחדים, התבטלו בכל מקום, כולם נרפים, דלפונים וחסוכי תקווה, ריח של עובש מוזר שדמה לריח בית הקברות, תכביד עליה, הכביד את הנשמה. זאת אומרת, אתם מבינים שאת הקטע הזה לא היינו מכניסים בשום בוק שמנסה לשווק את יפו לתיירים, אבל יפו לא הייתה זקוקה לפרומו של הרצל. כמו שאמרתי לכם, הוא מתארח באותו מלון, סליחה שלא הזכרתי, מלון קמיניץ, או ליתר דיוק, מנחם מנדלבוים, שהוא מכיוון שהוא בא מהעיר קמיניץ, אז אכן בתי המלון שהוא בנה היה קמיניץ, שהיה לו סדרה של בתי מלון, שם הוא נמצא, והוא מבצע כאן את כל התחנות האלה שכדאי לזכור אותם. הוא עולה לי, בהתחלה הוא נפגש עם הקיסר, דיברנו על זה במקווה ישראל. לאחר מכן הוא יוצא לסיור בכל המושבות היו, כן, זאת אומרת בראשון לציון, ברחובות, בנס ציונה, בכל מקום שהוא מגיע, תזכרו בן כמה הוא, בן 38, מקבלים אותו בכל המושבות, וזה שווה לעשות סיור בעקבות הרצל בארץ ישראל, כי אנחנו בעצם מתחילים מכאן, עוברים למקווה ישראל, משם למה שנקרא מושבות הדרום, ומסיימים בירושלים עצמה. הוא בעצם נפגש עם הקיסר, חוץ ממה שלומך, מה העניינים, איך המזג אוויר, מה שלום אשתך וכן הלאה, לא יוצא מהפגישות האלה כלום. הראיה ששנה לאחר מכן הוא פונה ישר לסולטן הטורקי עבדול חמיד השני. הוא עולה לירושלים, בדרך לירושלים הוא עולה ברכבת, גם שם הוא מגיע עם כניסת שבת, לא בטוח שהיה לו מקום בבתי המלון בירושלים, הם היו בתפוסה מלאה, ככה מספרים היומנים. חוזר בחזרה מירושלים ליפו, ואת הלילה האחרון שלו, מה? במוצא.
כן, נוטע עץ. בטח אדם שכמוני, שבא מפרדס חנה, ששם יש משפחת ברוזה, הוא נפגש עם שמואל ברוזה, החקלאי הראשון בארץ ישראל, וחוזר ו... עוזב כאן את הארץ, לא לפני שהוא מתאר אותה. גם בטבריה, אני לא ידוע לי, אני לא חושב, אני ממש לא יודע. כן, יש לכם כאן כל מיני תיאורים, יש לכם כל מיני תיאורים לגבי הדבר עצמו. שימו לב, מאוד עמל ליבנו כאשר נגע מעל אוניותינו. בבוקר שטוף השמש, אחד מחופי הארץ החיוור, היה זה אחד הרגעים הפיוטיים ביותר, שאב בחיים מלאים עניין אין רבים כמותם. אבל מה הוא ראה פה, אז כבר קראנו, ועדיף שלא נקרא פעם שנייה. זה מה שהוא קרא, ומבחינה זאת, דווקא הסיור במושבות, כי תזכרו, הרצל היה ציוני מדיני, כאשר הוא בא לראשון, הוא בא לרחובות, הוא בא לנס ציונה, הוא מאוד מתפעם מאותם חקלאים שמאבדים כבר את האדמות. אתה לא שומע? אתם לא שומעים? שומעים. הוא מאוד מתפעם מאותם חקלאים שמאבדים את המושבות שלהם. בראשון כמובן, איזה אורקסטרה, מי שהיה פעם סיור בראשון, זה השיר הזה המפורסם של שמעון ישראלי, הוא שומע שם את האורקסטרה של ראשון, לא בטוח שהוא מתפעם ממנה, אבל הוא עולה לירושלים, נפגש פגישה עקרה עם הקיסר, חוזר ומחפש מגעים דיפלומטיים אחרים, וכמובן מה שיוצא כאן הוא הנושא. עמית, מה שעכשיו? 12:35. וואי, אז יש לנו עוד זמן. אז אם הרצל, אנחנו פה, אז בואו נלך אל הרצל עד הסוף. דקה. בואי לנו. טוב, רגע, דקה. אז זה לא שהוא נסע לרוסיה וקיבל את הלימוד ל... טוב, אז לא הולך. לא, לא הלך השיר, הלך הזה, צריך כנראה לזכור. את הלב. יאללה, אז כנראה לא היינו צריכים לשים את זה. אנחנו הולכים לרציף העלייה השנייה. בואו. על המדרגות של רציף העלייה השנייה, תשתדלו למצוא מקום לשבת. נדבר על העלייה השנייה, נדבר על הרציף, נדבר על הנמל, נדבר על מה שישאיר לנו הזמן. נגיע גם לחוב הצורפים בתוכנית? לא, אנחנו מסיימים ביפת. אנחנו סורקים את יפת. זה עליית לחוב הצורפים? כן, כן, בסדר. אתה צורחת את זה? זה משהו מהמשפחה של הארי הקדוש, לוריה. אז היה להם גם... אני מדבר על שלוש. שלוש, כן, כן. זה נווה צדק, בטח. כן, זה הסבא של הסבתא שלי. כן. אתה מה שמך? שמי רון בריינמן. אז ראיתי שאתה רשום, וראיתי שאתה מהקבוצה של קבוצת הפרופסורים לחוסן. הייתי יושב ראש. נדבר עוד אחר כך, בסדר? בכל אופן, שלוש היה הסבא של הסבתא שלי, והייתה לו חנות ברחוב הצופים, אני לא יודע רק למקם אותה. אתה נהנה מהסיור? מה? אתה נהנה מהסיור? מאוד. טוב, בואו, רגע, שומעים אותי עכשיו? בואו תתפסו מקום לרגישי השמש, אין לי הרבה איפה להושיב אתכם, רק פה. נכון. אני מניחה.
את שלי, שלי, לא נורא, לא קרה שום דבר. טוב, אז אנחנו נמצאים כאן ברציף העלייה השנייה. גילת אנקורי, לחיל האוויר, נתן אלתרמן ויאיר רוזנבלום, רע מזה לא יכול להיות. טוב מזה, סליחה, לא יכול להיות. אז מי היו בני האדם המשונים האלה שאלתרמן כתב עליהם? אז זה כמובן אנשי העלייה השנייה. אנחנו נמצאים ברציף שנקרא רציף העלייה השנייה. זה בעצם המחזה שראו כל העולים שבאו לארץ ישראל, ואחד העולים שבאו לארץ ישראל היה כמובן שמואל יוסף עגנון, שי עגנון, ובואו נראה מהם הטראומות שלו מהמקום הזה. אז בואו רק אני אקרא לכם. ככה מתאר שי עגנון את הירידה בנמל. הספינה יורדת ועולה בין גלי מגור וקצב ולבן החור וירוק ולבן עולה מהם. ומים מלוכים מטפחים על פניו וידיו ונושכים בעיניו. הספנים מוליכים את הספינה באב וכללות ובחיות יוצאות מספינה לספינה. הספנים מטפחים במשותיהם וכובשים את המים הקשים שהם מקללים וצורקים אלה כנגד אלה ואלה כנגד אלה. סלעים גברתנים ונזרקים מתוך הים לנגח את הספינה הפרוצה, והיא משתמטת מהם והם מתכעסים ומתרעמים, יורדים לים ומערבים לספינה בסתר וחוזרים ועולים ומתיזים קצפם על הספינה ועל יושביה, אבל הספינה חותרת והולכת לה עד שלא ידע יצחק אם יצא בשלום, תעשו ספן ואלה לו לבישה. לפני שעה, שתי שעות, היה שותה את אווירה של חוץ לארץ, ועכשיו הוא שותה את אווירה של ארץ ישראל. סך הכל, נגדיר את זה בעברית נורא פשוטה, הרציף הזה הוא לא ידידותי למשתמש. כלומר, כל הזיכרונות של לא רק אלה שבאו בעלייה השנייה, אלה שבאו גם בעליות שונות, המקום הזה לא היה ידידותי למשתמש. למה? כי בדרך כלל האוניות, ולכן גם הסבתי את תשומת לבכם, האוניות לא היו נכנסות לנמל. נמל יפו הוא לא נמל ידידותי למשתמש, ולכן עוד פעם, אם אנחנו מקללים היום, לך לעזה, אז היום עזה הכללה הייתה, לך ליפו. כלומר, מכיוון שיפו לא הייתה ידידותית למי שירד בה, זאת בעצם הייתה הכללה הדומינטית באותה תקופה. למה? משום שבדרך כלל הסירות היו, האוניות היו מגיעות לשם, זאת אומרת, אל מחוץ לאזור של הסלעים עצמם, כי אתם צריכים להבין, כמעט כל יום יש פה אוניית קיטור, יש פה קווי ספנות שממשיכים למצרים, יוצאים מאודסה, יוצאים מצרפת, יוצאים מאיסטנבול ומכל המקומות ומגיעים למצרים. בדרך הם עוברים ביפו, הם מביאים לנו את, סליחה, אנשי העלייה הראשונה, את אנשי העלייה השנייה, ולפניהם את כל העולים עצמם, ומה שקורה הוא שהם מבחינה זאת, מי שבא, הוא ממש נמצא כאן בפחד. למה הוא נמצא בפחד? כי בעצם באים הספנים הערביים שהפעילו את הנמל, חוטפים אותם, על הספנים הערביים יש שלטים כאלה, כמו שעמית עשה לנו היום, עמיתים לטיולים, אבל השלטים האלה לא היה כתוב עמיתים לטיולים, היה כתוב איך וין פון ליפה, מניץ, זאת אומרת, היה כל הכתובות, היה שיווק עצמי. זאת אומרת, את באה, אתה במילא תיתקע פה לכמה ימים עד שיסדירו אותך כל הסידורים, הסידורים הביורוקרטיים, הסידורים המנהלתיים, ולכן היורד הים, או אותו איש שבא בעלייה, בא בעלייה השנייה או בא בעלייה השלישית, כמו שדיברנו על האונייה רוסלן, הוא לא יודע ממה לפחד קודם. האם לפחד מהספן הערבי שתולש אותו מהספינה, זורק אותו לכאן, שכאן יש לו כיתוב ביידיש, איך וין פון ליפה קמניץ, או שמא לפחד
מאותם סלעים. זאת אומרת ששי אגנון מתאר כאן את התיאורים האגנוניים, כן, הלשון האגנונית מופיעה שם בתמול שלשום, כשאגנון מתאר את התהליך הירידה הזאת, זה מבחינה זאת בהחלט סיפור של בלהות, כן, זאת אומרת, הוא בכל שיורדים כאן במקום עצמו. מי עוד? אני ממלון ליפה קמיניץ. זאת אומרת, אני מהמלון עצמו, ככה שיווקו את עצמם, נקרא לזה היום בעברית, תשדיר שירות, כן? זאת אומרת, ככה בעצם, באמצעות החולצה, ככה שיווקו. מי יורד לנו כאן בנמל? בואו נעשה קצת סדר. אז א', יורדים כאן כל עולי הרגל שהגיעו לכאן. זאת אומרת, גם יהודים וגם ערבים, הם בעצם היו יורדים. הגיעו אנשי העלייה הראשונה, 1882. הגיעו אנשי העלייה השנייה, 1904. אותם אנשים שאלתרמן אומר להם איזה בני אדם משונים. הגיע לכאן האונייה רוסלן, ומי שמגיע כאן ב-1904 זה הרב קוק. ביום כ"ח באייר, 1904, כן? תרסד, בתרסד. מגיע הרב קוק, שבעצם היה רב חשוב מאוד, אבל עם אידיאולוגיה ציונית, הוא מגיע להיות כאן לא בתור הרב של ארץ ישראל, אלא הרב של יפו והמושבות, זה היה ההגדרה שלו, הרב של יפו והמושבות, וכמובן איך יהודי נוסף שמגיע לכאן לאחר מלחמת העולם הראשונה, כמובן סמואל. ב-1920 הרברט סמואל, הנציב העליון הראשון בארץ ישראל, יהודי, ציוני וכן הלאה, הוא זה שעולה, ואנחנו נסביר לכם בהמשך, כאשר נעסוק בפרעות תרפ"א, למה אני מדגיש את העובדה שב-1920 מגיע לכאן בפעם הראשונה, אחרי הצהרת בלפור, אחרי מלחמת העולם הראשונה, מגיע לכאן נציב עליון יהודי, פרו-ציוני, איך זה משפיע על כל התהליכים ההיסטוריים שקורים כאן ביפו עצמה. זה הסיפור של המקום. עוד פעם, אתם זוכרים, אני קודם התחלתי איתכם לפני שם, זה היה ראש חודש אר. בראש אדר היינו בנמל תל אביב, והיום בניסן אנחנו בנמל יפו. כרונולוגית, היסטורית, גיאוגרפית, היינו צריכים להתחיל פה, ואחר כך לעבור, כי אתם ודאי יודעים, ב-19 באפריל 1936, כאן במקום הזה, פרץ המרד הערבי. המרד הערבי פרץ, דיברנו על זה בסיור שלנו בנמל, בכך שפה בשיחה השבילה, שבמשך 175 יום ערכה, אנחנו לא קונים אצלכם, אתם לא קונים אצלנו, ובייחוד העניין של הפגיעה באחד המותגים המרכזיים שעוברים מכאן, ומה שאנחנו קוראים לזה תפוזי ג'פה. כלומר, לא בכדי אנחנו קוראים לתפוזים האלה תפוזי ג'פה, כי א', הם גודלו בכל הפרדסים שיפו הייתה מוקפת, לאחר הם גודלו במושבות העלייה הראשונה וכן הלאה. זאת אומרת, בהחלט, אם אנחנו מדברים, סיפרתי לכם רק לפני שבוע, הייתי בסיור מורים בכפר סבא, ודיברנו על זה, איך כפר סבא נבנתה בשנות ה-20, לאחר מאורות תרפ"א, היא נבנתה כתוצאה מהעניין הזה של ענף הפרדסים. ב-1936, ענף הפרדסים מקבל מהלומה קשה, למרות שאתם זוכרים שאמרתי לכם בנמל, המרד הערבי פס ב-19 באפריל 1936, כבר במאי, חודש יותר, נמנה מה שנקרא על תל אביב. זאת אומרת, צריך להבין את העניין של ההקשרים בין הנמל הזה לנמל האחר. זה הסיפור של נמל יפו. אחת הסיבות העיקריות מדוע הנמל הזה לא שוכלל ולא שופר, נבע כתוצאה מנוקשות של השלטון הטורקי. השלטון הטורקי הרי מהמאה ה-19 מתחיל להיקרא מה שאנחנו קוראים לזה האיש החולה על הבוספורוס. זאת אומרת, האימפריה העות'מאנית שהולכת ושוקעת, הולכת ודועכת. ולכן מה שקורה הוא שכתוצאה משקיעתה יפו מתחילה להיות מעורבת, ואנחנו תכף נראה את זה, סמטת הקונסולים, מעורבת בכל מיני קונסוליות וקונסולים וקונסולריות וכן הלאה וכן הלאה. ואחד הפחדים של הטורקים, שברגע שאתה בונה את הנמל ואתה חופר אותו ואתה מרחיב אותו וכן הלאה, אתה בעצם מאבד שליטה. אז התרומה היחידה שהבריטים עשו כאן מ-1920, שהם בנו בעצם את השובר הגלים הזה. שובר הגלים הזה, שהוא שובר גלים מלאכותי, הוא נבנה בזמן המנדט הבריטי, אבל צריך לזכור
שעד לבריטים הנמל יפו הוא אחד הנמלים הבלתי ידידותיים למשתמש. עם זאת, בוא נזכור, העלייה הראשונה מעל 25 אלף יהודים, העלייה השנייה כנ"ל, העלייה השלישית כנ"ל כנ"ל. זאת אומרת, דרך הנמל הלא ידידותי הזה בעצם יש כאן גלי עלייה של עשרות אלפי יהודים שמגיעים לכאן עם כל הטראומות האלה שראינו בתיאור של עגנון בתמול שלשום. אתם צריכים שירותים? מישהו צריך? אני לא צריך. יש לנו את הבניין הזה, זה הדבר היחיד שאני מכיר. עמית, נעשה זה הפסקונת? עד אחת. ואז יישאר לנו שעה לכל הסיפור הזה של חוב יפת? בסדר, הולך. אתה יודע שלך אני לא אומר לא אף פעם. כן, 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 כן. מה שעכשיו?